Bonjour, aujourd'hui on va voir les verbes vouloir, lirtzot, pouvoir, yichol et devoir, chayav, au présent et à l'imparfait. Alors, on commence avec les verbes pouvoir, vouloir et devoir au présent. Vouloir, lirtzot, rotse. Au présent, on dit je veux, tu veux. L'homme va t'y mettre à X. Il veut, elle veut, on veut, l'homme va-t-il metati. ובעצם, בכל היחיד, je, tu, il, elle, on, מבטאים veut. Nous voulons. vous voulez, עם החיוך בסוף. לא מבטאים את ה-Z, אבל מבטאים את זה עם חיוך. vous voulez. ils, הם או elles, הן, veulent. את ה-ENT, ENT בסוף לא מבטאים, אבל מבטאים את ה-L כאן. זה ההבדל בין היחיד לרבים. il veut, הוא רוצה, ils veulent, הם רוצים. אותו רעיון עם pouvoir, יכול. je peux, tu peux. לא מבטאים את ה-X. il peut, elle peut, on peut. לא מבטאים את ה-T. ובעצם, je, tu, il, elle, on, מבטאים לכולם peut. Nous pouvons, vous pouvez, עם החיוך בסוף. ils, elles, peuvent. אותו רעיון, לא מבטאים את ה-ENT בסוף, אבל את ה-V כן, את ה-V כן, אז ils peuvent. devoir, חייב. je dois, tu dois, לא מבטאים את ה-S. ils, elles, on doit, לא מבטאים את ה-T. ובעצם, je, tu, il, elle, on, מבטאים כולם doit. nous devons, vous devez, עם החיוך בסוף, ו-il, elle, הם, הן, doivent. אותו רעיון, ENT, לא מבטאים, אבל את ה-V, כן, il, elle, doivent. אז בואו נעשה תרגיל אחד פשוט. יש לכם כאן משפטים עם הפועל בסוגריים, tu, ואז vouloir. tu veux. Donc, tu veux prendre un verre avec moi. 2. Il est pouvoir. Il peut. Il ne peut pas venir avec nous. הוא לא יכול לבוא איתנו. 3. Vous est devoir. Donc, vous devez pratiquer tous les jours. אתם חייבים לתרגל כל יום. 4. Il, בהם, אוקיי, רבים, ו-vouloir. Ils veulent. Ils veulent faire un pique-nique samedi. הם רוצים לעשות פיקניק בשבת. 5. Je ai pouvoir. Je peux aider à mettre la table. Je peux aider, אני יכול לעזור, mettre la table, לערוך את השולחן. 6. On va devoir, on doit partir à 8 heures. אנחנו חייבים לצאת בשעה 8. Alors, on va pratiquer les verbes vouloir, pouvoir et devoir au présent. אנחנו נתרגל את הפעלים האלה בהם, il. נתחיל בעצם את התרגיל הזה, נדבר על התלמידים בשיעור צרפתית. les élèves en cours de français, ובעצם נגיד מה הם יכולים, רוצים וחייבים לעשות. אז בעצם ils veulent הם רוצים, ils peuvent הם יכולים, ils doivent הם חייבים. או ils ne veulent pas הם לא רוצים, ils ne peuvent pas הם לא יכולים, ils ne doivent pas. ils ne doivent pas, בעצם הפועל devoir בשלילה יכול להיות הם לא חייבים וגם אסור להם. Alors, par exemple, parler au téléphone, לדבר בטלפון. שוב, les élèves en cours de français, d'accord? התלמידים בשיעור צרפתית. Par exemple, ils ne doivent pas parler au téléphone. אסור להם לדבר בטלפון, בשיעור. Poser des questions, לשאול שאלות. Par exemple, ils peuvent poser des questions. הם יכולים לשאול שאלות. Boire de la bière.
ils ne doivent pas boire de la bière. אסור להם לשתות בירה. Arriver avec 45 minutes de retard. Donc, להגיע עם 45 דקות איחור, ils ne doivent pas arriver avec 45 minutes de retard. Faire une pause pipi, לעשות הפסקת pipi. Ils peuvent faire une pause pipi, הם יכולים. Faire les devoirs, לעשות שיעורי בית, להכין שיעורי בית. Ils doivent faire les devoirs, הם חייבים. Dire bonjour Delphine, לומר שלום Delphine. Ils peuvent dire bonjour Delphine. Faire une pause café, הפסקת café. Ils peuvent faire une pause café. Parler en hébreu, לדבר בעברית. Ils peuvent parler en hébreu. Écouter de la musique, לשמוע מוזיקה. Ils ne peuvent pas écouter de la musique, הם לא יכולים. Parler en français, לדבר צרפתית. Ils veulent parler en français, הם רוצים. Être sympa, להיות נחמדים. Ils veulent être sympa, הם רוצים להיות נחמדים. אז תרגלנו כאן את ההם, ils veulent, ils peuvent, ils doivent. Maintenant, on va pratiquer avec on baklali, או כולם או אנחנו. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire dans les situations suivantes? מה אנחנו יכולים לעשות בסיטואציות הבאות? ובעצם מה on peut faire, on peut, מתרגמים מעברית לאפשר. מה ניתן, מה אפשר לעשות, מה מותר לעשות. Qu'est-ce qu'on ne peut pas faire? מה לא, מה אי אפשר לעשות. Alors, dans une bibliothèque, בספרייה, on peut, on ne peut pas. Chanter, lire, écrire dans un cahier, manger, boire de l'eau, parler au téléphone. Donc, par exemple, on peut écrire dans un cahier, לכתוב במחברת. On peut lire. On peut boire de l'eau. Chanter, on ne peut pas chanter. Manger, on ne peut pas manger. Parler au téléphone, on ne peut pas parler au téléphone. Dans un magasin de vêtements, חנות בגדים, on peut, on ne peut pas. Alors, on a demandé des renseignements, לבקש מידע. Essayer un vêtement, למדוד בגד. Enlever l'étiquette, להוריד את האטיקט. Passer en premier à la caisse. לעבור ראשון, כאילו מול כולם, בקופה. Demander un remboursement, לבקש החזר. Prendre un vêtement en photo, לצלם בגד. Alors, on peut demander des renseignements. On peut essayer un vêtement. On peut demander un remboursement. On peut prendre un vêtement en photo. Mais on ne peut pas enlever l'étiquette et on ne peut pas passer en premier à la caisse. Alors, qui veut, peut, doit faire ça aujourd'hui? לדעתכם מי רוצה, יכול וחייב או חייב לעשות את זה? Donc on a Julien, Marco, Antoine et Hervé. Et ici, il y a des phrases, יש לנו כאן משפטים, בהווה, עם veut, peut או doit, או לא, עם השלילה, וצריך להחליט למי זה מתאים. Donc, à mon avis, c'est, לדעתי זה, par exemple, Julien, parce que, qui, il est énervé, הוא עצבני, il fume trop, הוא מעשן יותר מדי, il est fatigué, הוא עייף, elle est âgée, היא מבוגרת, תכף תבינו במשפטים, il travaille trop, הוא עובד יותר מדי. Alors, par exemple, il ne veut pas travailler aujourd'hui. הוא לא רוצה לעבוד היום. À mon avis, c'est Julien parce qu'il est fatigué. Il ne peut pas faire de sport. הוא לא יכול לעשות ספורט. À mon avis, c'est Marco parce qu'il fume trop. Il doit
טלפוני à sa mère 3 fois par jour. הוא חייב להתקשר לאמא שלו 3 פעמים ביום. À mon avis, c'est Julien parce qu'elle est âgée. Il doit faire de la méditation. הוא חייב לעשות מדיטציה. À mon avis, c'est Hervé parce qu'il est énervé. Il doit faire attention à sa santé. À mon avis, c'est Marco parce qu'il fume trop. Il veut prendre des vacances. À mon avis, c'est Hervé parce qu'il travaille trop. Ok. Maintenant, on va voir les mêmes verbes, pouvoir, vouloir et devoir, mais à l'imparfait. נראה אותם בזמן עבר imparfait. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם למה אנחנו נראה אותם בזמן imparfait ולא passé composé. passé composé, בדרך כלל מדברים יותר על פעולות, והפעלים האלה זה לא באמת פעולה. ולכן משתמשים הכי הרבה בזמן הפרפה בשביל אותם פעלים. זה לא שאי אפשר בכלל ולא תשמעו אף פעם את הפעלים vouloir, pouvoir, devoir בפסי קומפוזה, אבל הרבה פחות מאשר באמפרפה. אז באמפרפה זה יוצא ככה, vouloir לרצות, je, tu, voulais, שלא מבטאים את ה-S, il, elle, on, voulait, שלא מבטאים את ה-T, זה בעצם je, tu, il, elle, on, מבטאים voulait עם החיוך בסוף. ils, הם ואל, הן, voulait. לא מבטאים את ה-ENT. ובעצם, ils ואל מבטאים כמו je, tu, il, elle, on, voulait. nous voulions. ההבדל עם ההווה זה שיש את ה-I פה באמצע. voulions. במקום ההווה, nous voulons. vous, vouliez. אותו רעיון. זה כמו בהווה, אבל מוסיפים כאן את ה-I. באמצע. vous voulez בהווה, vous vouliez בעבר. pouvoir, la même chose. je et tu pouvaient, bli S. il, elle, on pouvait, sans le T. Donc, je, tu, il, elle, on pouvait. tout צליל. il, הם ואל, הן, pouvaient. On ne prononce pas ENT. לא מבטאים את האותיות האחרונות, ולכן je, tu, il, elle, on, il, elle, on prononce pouvait, כולם. nous pouvions, אותו רעיון, ההבדל בין ההווה זה ה-I, כאן את ה-I, nous pouvions במקום nous pouvons בהווה. vous pouviez, אותו רעיון, עם ה-I באמצע, במקום vous pouvez בהווה, vous pouviez à l'imparfait. devoir, חייב, je, tu, devais, בלי ה-S. il, elle, on, devait, בלי ה-T. בעצם, je, tu, il, elle, on, devait. Okay? אותו צליל. il, הם, elle, הן, devait. On ne prononce pas ENT, לא מבטאים את האותיות האחרונות, ולכן je, tu, il, elle, on, il, elle, pluriel, מבטאים devait, כולם. nous devions, עם ה-I, שכדי להבדיל מההווה, בהווה זה nous devons, בעבר nous devions, vous deviez, אותו רעיון, בהווה זה vous devez, l'imparfait vous deviez. Alors, par exemple, ici on a te voir, לראות אותך או אותך, appeler ta mère, להתקשר לאמא שלך או שלך, aller à la fête avec toi, mais ללכת למסיבה איתך או איתך, אבל טלפוני, להתקשר. nous prévenir, להודיע לנו מראש. partir demain, mais לצאת מחר, אבל... Alors, par exemple, je voulais, מה אפשר לחבר? je voulais aller à la fête avec toi, mais רציתי ללכת למסיבה איתך, אבל... tu ne devais pas. tu ne devais pas appeler ta mère. אז כאן בעצם זה קצת כמו באנגלית, you were not supposed to, you were supposed to, אוקיי? היית אמורה או היית אמור להתקשר לאמא שלך, לא? vous pouviez, יכולתם, vous pouviez nous prévenir, יכולתם להודיע לנו. on devait, היינו צריכים, היינו אמורים, partir demain, mais
On devait partir demain, mais il ne pouvait pas. הם לא יכלו. Il ne pouvait pas téléphoner. הם לא יכלו להתקשר. Elle voulait vraiment te voir. היא באמת רצה לראות אותך. אוקיי? אז לזכור שה-tu ne devais pas, זה לא היית אמור כאן להתקשר לאמא שלך, ו-on devait, היינו אמורים לצאת מחר. Alors, on va voir, on va pratiquer ces verbes à l'imparfait ici avec Cédric. Et à votre avis, qu'est-ce qu'il devait, pouvait et voulait faire? מה הוא היה אמור לעשות, יכל לעשות ורצה לעשות. Alors, par exemple, travailler aujourd'hui, mais son chef a refusé. לעבוד היום, אבל הבוס שלו לא הסכים, סירב. Demander une augmentation, mais il ne l'a pas fait. לבקש העלה במשכורת, אבל הוא לא עשה את זה. Téléphoner à sa mère hier, mais il a oublié. להתקשר לאמא שלו אתמול, אבל הוא שכח. Partir en Thaïlande demain, mais il y a la grève à l'aéroport. לנסוע לטוס לתאילנד מחר, אבל יש שביתה בשדה תעופה. Aller chez le médecin, alors il l'a appelé. ללכת לרופא, אז הוא התקשר אליו. boire d'alcool hier soir, לשתות אלכוהול אתמול בערב, mais il est allé au bar avec ses copains, אבל הוא הלך לבר עם החברים שלו. המשפטים האלה קצת מוזרים, בלי כמובן את ההתחלה. בואו נראה ביחד. Il devait, הוא היה אמור, il devait téléphoner à sa mère, hier, mais il a oublié. הוא היה אמור להתקשר לאמא שלו אתמול, אבל הוא שכח. Il ne devait pas boire d'alcool hier soir, הוא לא היה אמור לשתות אלכוהול אתמול, mais il est allé au bar avec ses copains. Il pouvait demander une augmentation, mais il ne l'a pas fait. הוא יכל לבקש העלה, אבל הוא לא עשה את זה. Il ne pouvait pas aller chez le médecin, alors il l'a appelé. הוא לא יכל ללכת לרופא, אז הוא התקשר אליו. Il voulait partir en Thaïlande demain, mais il y a la grève à l'aéroport. הוא רצה לטוס לתאילנד מחר, אבל voilà. Il ne voulait pas travailler aujourd'hui, mais son chef a refusé. הוא לא רצה לעבוד היום, אבל הבוס שלו סירב. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Pensez à pratiquer tous les jours les targel kol yom avec des exercices à l'écrit, im targilim bertav, ou par internet ou al dapim, en lisant à voix haute les phrases des exercices. תמיד לקרוא בקול רם את כל המשפטים של התרגילים. זה עוזר כדי לזכור ולשנן את השפה. En utilisant les verbes au quotidien, à l'oral, כשאתם משתמשים פעלים האלה בדיבור ביום יום, זה קל כי זה פעלים שמשתמשים הכי הרבה, רוצה, יכול, חייב. Et voilà, on a fini aujourd'hui. À bientôt pour d'autres cours en ligne.